ההצעה שמתגבשת בימים אלה במשרד המשפטים צפויה להוריד את הרוב שדרוש לאישור פרויקטים של התחדשות עירונית מ-80% מהדיירים ל-66% בלבד. אז אם התוכנית החדשה תקל על ההתמודדות עם דיירים סרבנים או גידי, שהיא פשוט תקל על יזמים, על חשבון החלשים. הנה שוב אנחנו מגיעים לדיווח הזה, האם הכסף הגדול או האנשים הקטנים. אני לא חושב ש... שוב פעם, אם אנחנו שם אז נגיד כסף גדול זה לא דבר רע, השאלה איך הוא מתנהג ואיך מנהגים אותו. אבל עכשיו נשאל דבר אחר. הרי תמיד בפינוי בינוי יש את האחרון, יש כביש בירושלים שכל מי שמכיר שנוסעים, ואז ישר ברגע האחרון, כי נשאר אחד שיתעקש, יתעקש, בסוף הקבלן אמר, אתה יודע מה, תישאר פה. אבל צריך למצוא את האיזון. דרך אגב, אצלנו זה לפי דעתי עוד יותר מורכב, כי גם הקרקעות של המדינה הן רובן בבעלותה. השאלה מתי המדינה מתערבת לטובת כלל האוכלוסייה ואומרת לבן אדם, תעבור מקום. אבל יש מקרים של הדייר הסחטן, שפתאום אנחנו רוצים להתמודד, אבל יש את הקשישה שלא רוצה עכשיו לעבור דירה ולגור במקום אחר. אז אני אומר שרק לסכם, אני אומר, יש שני קצוות, וצריך תמיד למצוא את האיזון ביניהם, בוודאי שצריך לתת פה כוח מסוים. ועכשיו, בנקודת האיזון, עם הזמן הולכת ומשתנה, מכיוון שהאוכלוסייה בישראל הולכת וגדלה, ולכן נקודת האיזון שהייתה פעם במקום של לצורך העניין 80%, היום משתנה מהסיבה הפשוטה. את צריכה לבנות יותר, את צריכה לבנות מהר יותר, גם ככה הבירוקרטיה תוקעת את היזמים ואת הקבלנים. אבל אותה אישה מבוגרת, היא נהייתה פחות מסכנה, לא זה יפגע פחות. לכן מה שאני בא ואומר, לא נעשוק אותה. בדיוק, כן, אבל אישה בת 90, לעבור לדירה אחרת של הבנייה לרוב, תשלם יותר ארנונה. השאלה היא כזאת, האם... את שמה על כפות המאזניים את הקשישה בת ה-90, לעומת לצורך העניין 200 משפחות אחרות, ולכן את צריכה למצוא איזון שלא יפגע בה יותר מדי, אבל בוודאי גם שלא יפגע בה. ולכן זה מידתי להוריד ל-66% ביניכם. תשאלי לקבוע את האחוזים, אבל ודאי שלא צריך לתת גם את הכוח לקטנים, גם אם הם נחשבים כמסכנים והם הרבה פעמים לא. צריך לאזן. אי אפשר שהגדול והחזק יהיה חסר עונים, רק בגלל שזה נראה רע. הגדול והחזק בדרך כלל הוא לא חסר עונים, השאלה אם לא נותנים לו איזשהו כוח מעבר, כי יודעים שהכסף מנצח. בסוף הכסף מנצח, והשאלה כמה משלמים. אבל אנחנו תמיד מדברים על עיקרון דמוקרטי של רצון הרוב. ואז אנחנו מגלים שבמסגרת השמירה על המיעוט, בסופו של דבר, הרוב אף פעם לא זה שמכריע, אלא תמיד המיעוט. נכון. ולפעמים גם יש באמת שאלה של כמה כסף משלמים כדי לפתור את זה. לפעמים יצא לנו גם לעשות את הדבר הנכון, וזה נדיר. ויש מחיר, לכל אחד יש מחיר. בדיוק, תמיד יהיו נפגעים.